כאן תוכלו לראות את התערוכה המסתורית ביותר שלנו, הכספת צהובה. וואו, הוא באמת נראה מסתורי מאוד. מה את עומדת, פולי? קדימה. מה קורה כאן? פולי, אל תעשי את זה, אסור לנו לגעת בתערוכות. או לא, אני נדחרה למשפח. אמרתי לך שזה לא טוב. ברבי, קדימה. אני חוששת שזה מאוחר מדי, גם אנחנו בפנים. וואו, איפה אנחנו? תראו עכשיו, לכל אחד מאיתנו יש כספת משלה. את תמיד ממהרת לאנשהו, אני מתחילה. אלה רגלי עוף גולמיות? הם פשוט נראים מגעילים. אני מניחה שאני לא אנסה אותם. אין מצב, את חייבת לעשות את זה, אז בהצלחה. בסדר, אחרת אני לא יכולה לעזוב אותי בכל מקרה. הרגליים האלה כל כך קשות וקרות, זה מגעיל. אני חושבת שעדיף לאכול אותם בשלמותם, כדי לסיים את זה מהר. לא הייתי רוצה להיות במגומה. ובכן, ברבי מרגישה רע. תרגישי טוב ואני אראה מה יש בכספת שלי. וואו, גד קשת, איזה הפתעה. פולי, תראי כמה הוא רך. הצבעות ממש טובות בו, אני בטוחה שזה טעים יותר ממה איך זה נראה. כן, קרם החימה זה מה שצריך. הלוואי שיכולתי לנסות. זה לא מסיק לחלום, אבל הפעם זה חזר תלעת לחלוטין. כל הפרוסה העוגה, אז זו שייכת לי. למה שלא תתחלקי בנו? ג'יין, אני מתעקשת. אחרת תצטרכי להתמודד עם המחבת שלי. בסדר, הנה, את יודעת איך לשכנע. זה היה מיד. בזבזת זמן. אין, לא. אפלתי חתיכה עוגה. ברבי, את תקבלי את זה ממני. למה שלא תטפלי בכספת שלך קודם? יש איזשהו צנצנת מוזרה של ג'יפה ירוק. מה אני אמורה לעשות עם זה? אני לא יודעת. אוקיי, אני אנסה קצת קודם. וואו, זה טעים. אני רוצה תוספת. דומה לסודה. מה, לא בסדר איתי? איזה תחושה מוזרה. כאילו התחשמלת. נראה שגם אתם, אבל אני מרגישה אנרגיה חסרת תקדים. אני רוצה לזוז, לעשות משהו, לרוץ. אני מוכנה לטייל בכל העולם. אנחנו צריכות להשתמש בכוח שלנו בדחיפות, אבל זה לא יהיה פשוט, כי אני מדוח. אנרגיה שלי תמשוך לנצח. איזה יום רגוע ויפה. וואו, איפה אני? וואו, קוקטייל, נהדר. לא מפריע לי להתרנן קצת. כמה טעים זה? מה שצריך הרי ריצה ארוכה. תודה ששיתפתי. יש לי קצת תוכל, ועכשיו אני צריכה לחזור. להתראות. לאן נעלם הקוקטייל שלי? לא לקחתי לגימה אחת. היי בנות, התגעגעתם אליי? כבר חזרתי. עד שהן מתעוררות לחיים, אני יכולה לעשות כל דבר. לדוגמה, לצייר שפם של ג'יין. שכחתי לגמרי מהעוגה שלה. עכשיו בטוחה שאף אחד לא ימנע ממני לאכול אותו. טעים. אני אקח כמה חתיכות גדולות יותר. הם כל כך רכים ועסיסים כיף. מה לעשות הלאה? עדיין יש לי מספיק אנרגיה. רגלי עוף. אני צריכה להשתמש בהם כדי לשחק בדיחה על ברבי. הגיע הזמן להאכיל אותך, חברה. הנה לך, זה טעים מאוד. את בהחלט תאהב את זה. מה קורה? למה עשית את זה? ציירת לי שפם? יהיה לך פולי. עכשיו את אחראית על הכל. קחי את הרגלי העוף. תסלחו לי, אני לא אעשה את זה שוב. יותר כיף בנות, יש לנו הרבה דברים מעניינים לפנינו. בואו נראה מה יש בכספת שלי. או לא, זה הר שלם של לימונים. כן, צדקת, זה כיף, בהצלחה. היא בהחלט לא תזיקי לי עכשיו. הלימונים האלה כל כך חמוצים, תראו כמה מיץ יש בהם. אני בקושי סובלת את כל זה. את טובה בזה. אבל מה קרה לפנים שלך? אני לא יודעת, אני חושבת שהוא נשבר. כשאוכל עד הסוף, זה החמיר. הנה זה בא. מה את עושה? היא פשוט תרגישה את עצמה. ברבי, תפתחי את הכספת. כבר. יש בו פפית ענק. תראו כמה הוא חמוד. מגניב. אני לא יכולה לחכות לשחק. זה כל כך מרגש. אני לא שמה לב איך הזמן טס. וגם מאוד מרגיע.
היא קצת מוזרה. היי ברבי, את בסדר? בוא לא ניגע בה. אלא נראה מה יש בכספת שלך? זה רעיון נהדר. סימן שאלה מצויר כאן, מה שאומר שאת צריכה לחכות למשהו מיסטי. זה סוג של ספר. פולי, את לא יודעת מה לעשות איתה? בוא ננסה לפחות לפתוח. אוי לא, יש בו חור שחור. אני מפחדת, ג'יין. אני לא מבינה מה זה. נראה מפחיד. אמא, איזו יד הופיעה מהספר, היא ענקית ואדומה, מה לעשות פולי? אני לא יודעת, תטפלי בעצמך ואני חייבת ללכת ביי. עזבת אותי, איך את יכולה? אני יכולה. כמה טוב לשחק, אני מרגישה נחה ונינוחה. אני בכלל לא רוצה להפסיק. הידיים שלי מושיטות את עצמנו לפופית. מה זה? של מי האצבעות האלה? היד נראית מוזר. צאו החוצה, זה בפות שלי. אני לא אתן לך. תעזוב, אמרתי. לעולם לא אסלח לך על זה. אל תקבלי את זה ממני. אני מניחה שהעין שלך לא אוהב מיץ לימון בכלל. עכשיו נבדוק את זה. תתכונני לקחת מכה, הנה לך. את לא אוהבת את זה. קדימה, לך מפה כדי שלא יראה אותך שוב. ברבי, איך הצלחת להגיד למפלצת לעזוב? אין מפלצת הזאת, כל הכבוד ברבי. זה לא קשה. בוא נגלה מי מתחיל. יש, אני. בוא נראה מה יש כאן. איך סקרוף ים, אני שונאת אותה. הלוואי שלא היית ממהרת לפחות את הכספת שלי, ועכשיו צריך לאכול את זה. כרוף כל כך מגעיל, זה נראה כמו תולעים. אני לא רוצה לשים את זה בפה שלי. כן, אני לא מקנא בך. ג'יין, אני מקווה שהשיג משהו יותר טעים. וואו, זה קוקוס אמיתי. יש בו חלב נהדר. השיניים שלי, כמה מוצק. קוקוס טיפש, אני לא יכולה לתפוס אותו. נראה שאת לא יכולה להתמודד עם זה, ברבי. מה זה? זה נראה כמו שלט רחוק, אבל למה אני צריכה את זה? כמה אבק, אני הולכת להתעטש. הראש שלי, פגעתי בשולחן. אני חושבת שאני מתחילה להבין למה אני צריכה את השלט הזה. וואו, אני יכולה לשנות הכל. החזרתי את הכל, מה שקרה, וואו. כמה מגניב זה עובד. תני לי את זה. ברבי, את קצת עצבנית, צריך לעצור אותך. מה את עושה? אני לא צעצוע כדי לשלוט בי ככה. פולי, זה היה הטיפה האחרון של הסבלנות שלי. אני עכשיו אשחק איתך. לא, ברבי, לא ללחוץ. מאוחר מדי, זה הכל. עכשיו תשבי קצת ותחשבי על ההתנהגות שלך. לא עשיתי כלום. אל תעשי לי שום דבר, ברבי. אני מצטערת, ג'יין, אבל אני בטעם נהניתי לנהל אנשים. עכשיו יש לך קערה מלאה של כרוב ים. זה אכזרי מאוד, את לא יכולה לעשות את זה. בחייך, אני חושבת שזה כיף גדול. כיף? את צוחקת אליי. תני לי את השלט. בוא נראה כמה כיף יהיה לך כשתהיי בנעליים שלי. בנות, תפסיקו, אתן הולכות לשבור את השלט. אוי לא, הוא עומד להתרסק. נכון, עכשיו נותרו ממנו רק שברים. אבל הקוקוס שלי סוף סוף התפצל לשניים. זה לא היה שווה לזה. שברתם את השלט שלי, ובכן הכפתורים כבר לא עובדות. בסדר, אבל את יכולה לאכול. חלמתי זמן רב לנסות קוקוס. איזה עיסה טעימה. אני רוצה תוספת. גם אנחנו לא אינם מסרבים לנשנש. אני אתחיל הפעם, אני בטוחה שיש משהו טעים. וואו, 3 סוגים של משקאות בבת אחת, קולה, ספרייט ופנטה. זה שלוף מגניב, הגיע הזמן להתרנן. הבנתי, זה לא סודה, זה ג'לי, נהדר. ברבי, אולי תתחלקי בנו. מה, זה שלי. תשכחי ממנה, פולי, בוא נפתח את הכספת שלי. איזה ריח מגעיל. זה בא מקשת, אני לא רוצה לנסות את זה. אני אתחיל לבכות בגללו. מגעיל. ג'יין, גם את מסריחה עכשיו, אני עומדת להיחנק. את צריכה להסיח את הדעתך להתמודד עם הכספת שלך. וואו, מנורה זהב, ראיתי את זה באגדות. וואו, איזה מזל. אני יודעת שאני צריכה לשפשף, ואז ג'ין הופיע. איפה הוא?
כן, אני חושבת שזה יצא. המנורה נוצצת, משהו עומד לקרות. נראה שזה באמת ג'ין. היי, קראתם לי? אני לא אוהבת את הג'ין הזה בכלל, הוא מפחיד. אני רק צוחק פולי. אל תפחדי, מה את עושה? אני צריכה לחשוב, יש לי רעיון. אני רוצה ג'לי כמו אצל ברבי, אבל יותר. קל, תקבלי. טוב, אני חייב ללכת, ביי. וואו, ג'ין מילא את המשלתך. לכי ממני, אל תפריעו לי ענות. או, איזה ג'ל טעים מגניב. סליחה על הפרעה, פולי, אבל אולי תתחלקי בי. כן, אני אתחלק. הנה ברבי, תתכבדי. מה את עושה? את מחתמת את השמלה שלי. איך יכול? זה מקולקל. אבל את ביקשת שלי. את חושבת שאני אעלים את העיניים מזה? הגיע הזמן לעשות את הצד שלי. ג'ין, עכשיו אני קורא לך. היי ברבי, מה את עושה? מה את רוצה? אני לשירותך. פולי, הרסת את השמלה שלי. אל תדאגי, עכשיו את תקבלי לבוש יותר טוב ממה שהיה. כיף, אני כמו נסיכה אמיתית. איך עשית את זה, ברבי? הבאת את המנורה שלי. אני לא אשאיר את זה ככה. נצטרך להתקשר לג'ין שוב. מה את עושה? תני לי את זה עכשיו. אני אתקשר אליו. לא נכון, אני ואני אעשה משאלה נוספת. הגיע הזמן לשים סוף לזה. בנות, אני מצטערת, אבל אני חייבת להתערב. אחרת זה ימשיך לנצח. זה מסריח, אני חולה. זה עבד מגניב. עכשיו המנורה שלי הגיע הזמן לקרוא ג'ין. היי ג'ין, אני מקשיב לך. אני חושבת שהתעלפתי. מה קרה כאן? ג'ין, הבאת את המנורה שלי. אני זקוקה לעזרתך בדחיפות. תקשיב. להפוך את החברות שלך לספרדים? קל, כבר נעשה. עבודה טובה, תודה. אין בעד מה, אני חייב ללכת. האתגר נגמר והמצב רוח טוב נשאר. נתראה בקרוב שוב, לצחוק מאלף.